בכל יחידה, בכל ענף ובכל רגע משמעותי, יש סיפור שצריך להיראות נכון. פליישמן הוא בית הפקה ותיק, המתמחה ביצירת תוכן בסטילס ובווידאו, עם ניסיון של כ5 שנים בעבודה מול מגוון יחידות בצה"ל, בשגרה ובמלחמה. הניסיון הרב בניהול פרויקטים מורכבים מאפשר דיוק, חיסכון בזמן ובתקציב, מניעת טעויות יקרות ועמידה בלוחות זמנים, תוך שמירה על סטנדרט מקצועי גבוה. המטרה אינה רק לייצר תוכן יפה, אלא ליצור תוכן ויזואלי אפקטיבי שמחדד את הבידול של היחידה ומעביר את המסר בצורה ברורה ומדויקת. פליישמן לא רק מפיק תוכן, אלא הופך לשותף מקצועי לאורך כל הדרך, משלב גיבוש הרעיון והמסר, דרך תכנון ההפקה והצילום, ועד העריכה והפצת התוצר. בפליישמן יודעים לעבוד בתוך המערכת הצבאית, מהר, מדויק, ברגישות ועם הבנה מלאה של השטח. אם גם אצלכם יש מסר שצריך לעבור, פנו אלינו, ונשמח להפוך אותו לתוכן איכותי שאי אפשר להתעלם ממנו.